אתמול כנס לשכת עורכי הדין, אסתר חיות מסירה את הכפפות ותוקפת בנאום חריף במיוחד, הנה. דבר אחד לא משתנה ואסור שישתנה. זה הצורך בבית משפט חזק, עצמאי, ישר וחסר פניות. זה לא השתנה, זה גם לא ישתנה. סוף ציטוט. אכן, הדבקות בעקרונות החשובים הללו שעליהם עמד ראש הממשלה בנאומו, השמירה על בית משפט עצמאי ובלתי תלוי, וקיום הידברות פתוחה, סדירה וכנה בין הרשויות, המתאפיינת בכבוד הדדי, היא אחת הערובות החשובות לקיומם של חיים דמוקרטיים okay. במדינת ישראל. טוב, היא בעצם ציטטה את נתניהו מלפני שנה וחצי, אמרה שום דבר לא השתנה, וציינה שבית משפט צריך להיות, שבית המשפט עכשיו, מה שמאפיין אותו, זה אנשים ישרים, אגונים, שבעצם לא עושים איפה ואיפה. גם שי ניצן דיבר על כך שהטענות שרודפים ראש ממשלה משיקולים זרים, אלה טענות כזב. גם היועץ המשפטי מנדלבליט דיבר על זה שמדובר בהתבטאויות מצערות שמבקשות לפגוע בלגיטימיות של ההחלטות שלנו. בקיצור, עולים למתקפה. איתנו שר המשפטים לשעבר חיים רמון, שלום. שלום, בוקר טוב. אז היה סוער בכנס לשכת עורכי הדין, ופשוט זה כבר לגמרי על השולחן, כל אחד עם הנשק שלוף. קודם כל אני רוצה לומר שצריך להבדיל בין הנשיאה חיות, שבאמת נשא נאום תקיף ובאמת רציני, אבל באמת, לא מתק שפתיים, אבל בהחלט בצורה תרבותית. כן. לעומת שי ניצן, שתקף ולא במקרה, בצורה חסרת מעצורים, שלא מכובדת עבור פקיד מדינה. הוא עדיין פקיד מדינה, גם בכיר פקיד מדינה. אז זה בנושא נימוסים והליכות. ועכשיו דבר. אני בהחלט בעד בית משפט עצמאי וחזק. שאלה איזה? אני חושב שאפילו הנשיאה חיות לא תחשוב שהגרנט ושמגר ולנדאו ואילון היו אנשים לא ישרים ולא עצמאיים, והיה בית משפט אחר לחלוטין שקבע שלא הכל שפיט, שקבע שזכות העמידה בפני בגץ היא עם כללים מסוימים, ולא שהלכת הסבירות שהגיעה למצב של מעשה מבטלת את שיקול הדעת של הנבחרים ולמעשה באה במקומם. לא אי סבירות קיצונית. וכל מה שאני רוצה זה להתגעגע, מתגעגע לבית המשפט ההוא, שהיה בו איזון בין הרשות השופטת לרשות המחוקקת. ואיך אתה רואה, חיים רמון, את ההוא? רגע, כן. אני אסיים. אוקיי. בעובדה היא, שבא ברק ולא עשה מהפכה חוקתית חסרת יסוד על סמך מה שחוקק בכנסת, אלא עשה מהפכה משטרית. זה מה שעשה אהרון ברק, ורוב שהשופטים מאז הם אהרון ברק בצורה זו או אחרת, הרבה פחות גאונים, אבל בהחלט הולכים בדרכו ואימצו את תורתו. והוויכוח האמיתי, למרות כל הבוקי סרוקי, זה בין המשפט, בין בית המשפט הישן והטוב ששמר על כבוד הכנסת ו כיבד אותה, לבין בית משפט של ברק שבא ורצה לבוא במקום הנבחרים. זה כל ההבדל כולו. ואם תרצי נטפל תכף בשי ניצן. אז תכף נגיע לשי ניצן, אבל אני רוצה לשאול אותך, איך אתה רואה את העובדה שבעצם אין, לא מבחינתם, אין דיון לגיטימי. אין דיון לגיטימי כמו שאנחנו יכולים לנהל, האם צריך לחזור לשיטת המשפט לפני אהרון ברק, או שצריך להשאיר אותה כמו שהיא עכשיו, מפני שהם דוחקים את כל הדבר הזה, כאילו זה מתקפה על, לא יודעת, עליהם כנראה. כי זה ממש, אי אפשר להאמין, כי הם לא נלחמים על, הם נלחמים על המשך שלטונם. הם רוצים את המשך המצב הקיים, כי הוא נותן להם הרבה כוח לשלוט. איך אמר על זה השופט לנדאו, שהמהפכה של ברק למעשה נתנה להם כוח להכריע בסוגיות לא משפטיות על פי השקפת העולם שלהם, וזה מה שהם רוצים לעשות. הם לא רוצים לבוא לעמוד מול הבוחר, להגיד אלה השקפותינו, כך אנחנו חושבים, בואו תבחרו בנו. לא,
זו סוג של אוליגרכיה ליברלית, שהשתלטה של אהרון ברק. איך הוא אמר? שהוא בכלל נציג של הציבור הנאור. מי זה הציבור הנאור? הוא קובע. ולציבור הלא נאור בעיניו, במרכאות בעיניי, כי כל הציבורים שווים, הם התכבדו ויקבלו את ההכרעות של הדיקטטור הנאור. ורגע לפני שנדבר על שי ניצן, עוד משהו שאותי פשוט הרתיח, המעניין אותי לשמוע מה אתה אומר, על ההופעה של אסתר חיות בכנס משפטי בנירנברג בגרמניה, שם היא בעצם תוקפת בגרמניה, ואומרת על אחד מהלקחים האוניברסליים שראוי ללמוד מהאורים ההיסטוריים, זה בעצם העצמאות השיפוטית. עושה קשר בין המאבק פה בישראל כדי להביא למערכת משפט אחרת, למה שקרה בגרמניה הנאצית, אני מאז זה פשוט מזועזעת. אני בן לניצולי שואה, רוב משפחתי הושמדה בשואה, והשואה באופן תת מודע ולעיתים קורות מודע מלווה אותי כל חיי. שהייתי ילד, אספר לך, חלום חיי היה להיות בנוקמים ולהרוג נאצים. זה היה חלום חיי, דרך אגב, הוא לא השתנה עד היום. ובנירנברג, לבוא ולרמוז שבישראל החקיקה, הרי זה ברור, זה אחד הדברים באמת הכי נוראים, הכי מקוממים. שם בגרמניה להגיד, וגם בורות, חוץ מזה שזה הבורות, בית השופטים, לבית המשפט בתקופת ויימר היו סמכויות לעשות הכל, לבטל הכל. מה קרה? רוב השופטים בגרמניה הצטרפו מרצונם למפלגה הנאצית, עוד לפני שזה היה חובה. מערכת המשפט כולה התייצבה שם. אז זה גם בורות, גם לא לדעת ההיסטוריה, נשיאת בית משפט עליון. וגם לעשות את ה, בכלל, את ה, איזשהו הקש, כאילו, כאילו אנחנו הולכים עכשיו להיות האס-אס הסדיסטים ולרצוח מיליונים. גם עושים הקש וגם ההקש לא נכון. ומה להגיד, אני אגיד מילה על פסקת ההתגברות. הרי פסקת ההתגברות, שאני סיכמתי עם ברק, שהיא תחוקק, רק הוא רצה 70 ואני 65, למרות שרק 32 חברי כנסת הצביעו בעד המהפכה החוקתית, לכאורה, שלא הייתה ולא נבראה מבחינת הכנסת, בעד. אבל הוא היה בעד פסקת ההתגברות. פסקת ההתגברות מחזקת את בית המשפט העליון. לא מבינים את זה. מכיוון שהיא מכירה בזכות בית המשפט העליון לבטל חוקים. היא נותנת לכנסת פסק זמן לתקן את במשך 5 שנים, ואם לא, הפסק דין נשאר על מקומו. היום, האנשים הרי, זה בורות, זה שטיפת מוח. היום ב-61 ניתן לבטל כל פסקה של בית משפט העליון. איך אני יודע? אני עשיתי את זה. שבית המשפט העליון חוק פסק שמותר להביא בסק שר חזיר, אני הלכתי והייתי אז ממשלת רבין והיה רבין, אז כמובן הכל היה בסדר, ואני הבאתי 61 קולות שביטל את החקיקה, את הפסיקה, וזה המצב דרך אגב היום. לכן פסקת ההתגברות היא בעד בית המשפט העליון, אבל בשטיפת המוח שנובעת מסיבה אחת, מה טוב בשביל להפיל את ביבי, ואני מת להפיל את ביבי, אבל רק דרך הקלפי. אני אתן לך ממש משפט על שי ניצן, כי אמנם אחד מהדברים שאין להם שיעור זה הרעיון, אבל פה יש לך שיעור. אוקיי, אז אני שנייה. שי ניצן, הרי אין מחלוקת שמני מזוז הוא בסדר מבחינתו. מני מזוז בא ב-2004 למשרד המשפטים, לפרקליטות, ואומר, מצאתי מדיניות, אני מצטט, של סימון מטרות וגיוס עמדות. בעברית מובנת, מצאתי מדיניות של תפירת תיקים וגיוס ושל השתקת כל אלה שנגד. אבל נלך למנדלבליט. מנדלבליט 2005, הוא מזכיר ממשלה, והוא אומר דברים נוראים על ויינשטיין, יועץ משפטי, והוא אומר, ויינשטיין תופר לי תיק, שזה שאני לא יועץ משפטי. הוא אומר, שני האנשים האלה, הם יודעים, ואני לא אספר על כל תפירות התיקים של כל מי שהיה מתנגד, כן. היה נראה כאויב המערכת, חוסל בדרך זו או אחרת, כן. רפול, ריבלין, יעקב נאמן, אביגדור ליברמן, אנוכי הקטן, ולבוא ולהגיד שאין מדיניות כזאת, אני מזמין את שי ניצן, הרי אומר שמי שאומר את זה מכזב, אז הנה אני אומר את זה בריש גלי, שי ניצן, אתה לא דובר אמת, אנא, דבע אותי, אשמח לפגש אותך בבית המשפט. שר משפטים לשעבר חיים רמון, תודה לך על השיחה הזאת. תודה רבה לכם. בוקר טוב. שלום לאלי ציפורי, פרשן גלובס.
בוקר טוב, שרה. בוא נשמע רגע את שי ניצן מאתמול. הטענה הנשמעת, כאילו מערכת אכיפת החוק של מדינת ישראל רודפת ומנסה להפיל ראש ממשלה בישראל משיקולים זרים, היא טענת כזב. אוקיי. הטענה הנשמעת. ועוד ועוד ועוד, איך אתה? שמוצות, הכפשות, שקרים, הוא הוסיף עוד ועוד מכל טוב. כן, אז אני לא יודעת אם שמעת חלק מהדברים של חיים רמון. בעיקר דיברנו על אסתר חיות, פחות דיברנו על שי ניצן, ואני חושבת שההבחנה שעשה שר המשפטים לשעבר בעניין הזה היא נכונה, מפני ששי ניצן הוא פקיד, הוא עובד מדינה, הוא בעצם שליח גם שלך ושלי. זה נכון, שרה, ואני חושב שכל המערכת הזאת, כל מערכת הפרקליטות, בכלל כל מערכת אכיפת החוק קצת התבלבלה בחודשים האחרונים. זה מצד אחד מעיד על ההיסטריה והפאניקה שבו היא נתונה, כי היא מרגישה שהיא הולכת ומאבדת את ההגמוניה. זה הרי לא מאבק באמת את דמוקרטיה ועצמות. זה מאבק, כמו שחיים רמון אמר בצדק, על הגמוניה, כיוון שהמערכת הזאת היא מתפקדת כדיקטטור וכעריץ שיפוטי, והיא חוששת שסוף סוף מישהו מנסה לאזן אותה. עכשיו, מה שקרה אתמול בכנס לשכת עורכי הדין, מבחינת שי ניצן, זה היה באמת מופע אימים של פקיד מדינה, פקיד בפרקליטות, בכיר ככל שיהיה, שמסרב לקבל ולהכיל כל ביקורת. הוא מציב את עצמו, שי ניצן, פקיד מדינה, כן, פרקליט מדינה, מעל לכל ביקורת ומעל לכל חוק, ואומר, כולכם משקרים. למה לדעתך אין דיון ענייני? באמת, כי הרי יש פה סוגיה עניינית, משפטית, לא רק אתה ולא רק חיים רמון ולא רק אחרים מדברים, אלא יש פה באמת משפטנים שחושבים אחרת. למה אין דיון אמיתי? כי הם לא רוצים, שרה. הם יודעים שברגע שהם יקלעו לדיון ענייני ומקצועי, אז הם כנראה יפסידו. מה שקורה הוא שהם עוטפים את כל הביקורת של, דרך אגב, זה גם לא ביקורת של, אתה יודע, עיתונאים כמו עיתונאי חצר, החנפנמינים מבלפור. זה ביקורת שבאה מתוך המערכת המשפטית, ובמיוחד על שי ניצן. הרי גם השופט בדימוס דוד רוזן מתח עליו ביקורת חריפה על טיוח. גם השופט דימוס... רק נזכיר, השופט דוד רוזן קבע שהעובדה שלא נפתחה חקירה בעניינו של מפכ"ל המשטרה לשעבר, היא בעצם... טיוח. טיוח, שלא לומר שיבוש הליכי חקירה. נכון. מה שקרה שם זה שיבוש הליכי חקירה, ומי שאחר, לוני אלמוני שעושה דבר כזה, היה מורשם בדין כללי. אבל שי ניתן, בשבילו זה אולי טעות, ככה הוא מגדיר את זאת, טעות, אין שום אחריות. וזה גם כן הביקורת של השופטת תילה וגרסטל בדימוס, ששי ניצן לא ראוי להיות פרקליט המדינה, ומשהו חולה קורה בפרקליטות, ביקורת קשה מאוד. אז הביקורת באה מתוך המערכת המשפטית, וגם אותה הוא עודף, כן? באיזה קשרי, בכל מיני טיעונים של שקרים, כזבים ותיאורים באמת של... שפקיד מדינה לא יכול לשבת בכנס של לשכת עורכי הדין ולהשמיע אותם. אם אתה לא מסוגל להכיל שום ביקורת, ואם אתה לא מסוגל להפנים שום דבר, אז בבקשה, ניח את המערכת, הוא בלב הכי צריך לעזוב את תפקידו בסוף שנה, הוא היה צריך להתפטר מזמן. אם אתה לא מסוגל להתגבר על האמוציות שלך, ושי ניצן רואים שהוא לא, זה היה נאום אמוציונלי. כן. מצד שני, בוא נשאל מצד שני. בעצם הפרקליטות כפי שהיא היום, כמובן מותקפת מימין, ואין לו ברירה אלא להגן על העמדה שלו, לא? יש הבדל בין להגן על עמדה תוך נימוקים עניינים ומקצועיים גם, וגם להגיב לביקורת בצורה עניינית ומקצועית. אני אתן לך את הדוגמה הזאת של שופט דוד רוזן. מי מגיב על העניין הזה? במקום שמנדלבליט יגיב על העניין הזה, הוא סרב להגיב. אז מי שמגיב על הביקורת של דוד רוזן, הוא שי ניצן בעצמו. איך זה? הכיצד. הכיצד המבוקר מגיב על הביקורת עצמו. יש שם מערכת של שרה, של ברורה מאוד, של לצופף שורות,
ולהגן על החברים בכל מחיר. אנחנו ראינו את זה גם בתיאור של פרשת רות דוד שגומדה על ידי הפרקליטות, ואנחנו רואים את זה כל הזמן. העניין הזה של אנחנו אנשים, אנחנו מדי פעם טועים, הוא מגוחך. יש, אם אתם טועים צריך לקחת אחריות, אם אתם טועים בדברים לא קטנים במיוחד, אלא דברים בגורלם של אנשים, בתפירת תיקים, חיים רמון צודק, אבל אנחנו כולנו זוכרים את האמירה המדהימה שלו ברעיון למקור ראשון, שהוא החליט להכיל תקדים משפטי, כן. בעניין של בנימין נתניהו, שוחד כסיכור רועד. כן. אז במקרה הזה, הספציפי הזה, שי ניצן אמר בקולו, כן, בצורה הכי ברורה, אני למעשה תפרתי תיק על בסיס תקדים משפטי, אז איך הוא יכול לעלות על במה, כן, ולהגיד שבפרקליטות לא תופרים תוקים, שיש גם דוגמאות, יש דוגמאות, כולל חיים רמון דרך אגב, וכולל כל הדוגמאות שהוא העלה על יעקב נאמן ורפול ועוד כן. אחרים, שבהם המערכת רודפת אותך ולא מניחה לך, ושהמערכת okay. הזאת רודפת אותך, אתה לא יכול להתמודד נגדה. אלי ציפורי, ברור, וגם עם הרבה מאוד כסף. פרשן גלובס, נסתפק בזה הפעם. תודה רבה לך. בוקר טוב, שרה, ויום טוב. יום טוב.